מכבי תל אביב ממשיכה במסע החוץ הראשון שלה בליגה האדריאטית, והפעם היא נגד לשקו. וזה החמישייה שדייביד מריץ, וככה יתחילו הרוטציות. כן, מכבי פותחת עם, עכשיו נראית השלושה הזאת של דייביד סמית, שממשיך את הכושר המצוין שלו מהמשחק הראשון. תראה, הקבוצה היחידה שאני יכול להגיד שאולי יכולה לתת למכבי איזשהו מאץ'אפ, זה אולי פרטיזן בלגרד. יושבים נציגי איגוד השחקנים עם כל הכוכבים של ה-NBA שנכנסו לחדר, ומולם נציגי הבעלים והקומישנר דייביד סטרן, למשהו שיהיה מאוד משמעותי גם למכבי תל אביב, גם לקבוצות היורוליג האחרות. השאלה אם תהיה עונת NBA ומתי. אנחנו רואים עוד פעם... יש הרבה מאוד חילופים יותר מוקדמים היום. הנה, זה הסל של ליאור אליהו שלא יכול לעצור אותו. זה במעבר, אנחנו רואים עוד פעם את מכבי בהתקפה המסודרת, לא הרבה שבירות של ההגנה. עוד חטיפה של שון ג'יימס, עצירה. סדרת נקודות של מכבי במעבר, והרכב הזה עם פניני ואליהו עושה את זה יפה. שייר עמד שם בפינה, התחנן לכדור, מצ'מן החליט לקחת את השלשה הזאת בעצמו. הפלוקה שלו נכון נתן לו. הוא לא הצליח למצב את עצמו, ובשנה האחרונה שעוד הביאו לו את ספנוליס, אז גם הדקות שלו ירדו וגם המעמד שלו ירד. אפילו ראינו את איבקוביץ' בסדרת הגמר נגד פנתינייקוס, הוא אמר, פט נייט זה ההוכחה, למה זה ההסבר, למה יש חיות שאוכלות את הגורים שלהם. זה מה שהוא אמר על בנו יקירו, ופט נייט העונה כבר לא מאמן שם, וליאור אליהו שם שתיים קלות. ראית אגב שדיברנו השבוע בשבת על היורוליג, שגלת עשרה ניצחו את... כן, אבל שרדרוע... ולכן הנדריקס נגמלי עושה שתיים פה. מצליח יחד עם הוצאת החוץ לעשות ארבע נקודות בהתקפה אחת לקבוצה השנייה, זה נדמה לי איזה סוג של סי-אסוד. עוד חטיפה. רובן פארמר עולה על הלוח, מקדונלד בא למכבי מלובליאנה, אחרי שלדעתי היה בלשקו עונה ראשונה אחרי שהוא בא מבלגיה. שכדור לסופו במעבר. עכשיו היה פתאום, שתתפו שתי הקבוצות ביחד בפרמיות בקופקיה, גם פנתינייקוס, גם אולימפיאקוס. פה ככה לבורל, ראיתי סרט יפה באינטרנט, משפצים את המגרש. 8-0 לסלובנים בפתיחת הרבע הזה. הנה נקודות ראשונות. וגם לפנוני. שחקנים עם המון... עכשיו נוסף גלינרי, אבל השאלה אם גלינרי עוד יהיה פה עד שבוע הבא, כי אז גם פארמר יהיה, עד שעוד שבועיים. מכבי תל אביב מנצחת 101-72.